במשעול ההווה, כילד ההולך לו. אז המצב בעיניי הוא מצב מאוד בעייתי, מצב שבני נוער חשים לא בטוחים, לא מוגנים, גם אם זה בדרך לבית ספר, אם זה בדרך לפעילויות אחרי הצהריים, לתנועות הנוער. מצב שבבתי הספר מאוד נזהרים לדבר עליו. המצב בעיניי גם מאוד בעייתי בגלל שבני נוער חשים סכנה ולא יודעים ממי להתחבות. מתחבאים מכל תלמיד, מכל בני נוער. המצב הביטחוני מאוד משפיע על חיי היום-יום שלי, הרבה תוכניות שקבעתי מתבטלות, אני לא יכול לצאת הרבה מהבית כי ההורים קצת לחוצים, החברה מאוד מפוחדת, רואים ברחוב קצת את המתח ששורר. מפחיד באיזשהו מקום להסתובב ברחוב ואתה לא יודע מה יכול לבוא אליך פתאום. במרחקים וקולי יישמע כזעקה, כתפילת האדם, וליבי יקרא מאין יבוא עזרי. עובר אני כעת בנופים חדשים, הצעדים הם נעשים כה איתי. המצב בארץ שם אותי בסיטואציות מאוד לא נעימות. למשל הייתי בקניון עם כמה בני נוער, ופתאום אנחנו רואים איזה לחץ, אנשים בפלאפונים, כולם נלחצים, פוחדים, ואנחנו שואלים אותם מה קרה. והם אומרים שהיה פיגוע מחוץ לקניון, שערבי דקר. וכולם נלחצו, כולם נכנסו לחנויות, אמרו שהמחבל בכלל נכנס לקניון. אני מרגישה שהמצב הנוכחי מצב מאוד לא ידוע. אתה לא יודע לאן אתה הולך ברחוב, אתה נוסע לקניות, אתה נוסע לפגישה עם חברים ואתה לא יודע מה לקרות. מאוד חוסר ידיעה, חוסר בטיחות כזה, חוסר ביטחון בחברה, בסובבים אותך. גם לפעמים ההורים כזה קצת לוחצים. אשא עיניי אל ההרים במרחקים, וקולי יישמע כזעקה, כתפילה. אני חושב שהעולם לא מבין אותנו. אנחנו רואים בתקשורת העולמית רק צד אחד של המפה. אני חושב שלא מבינים את מה שקורה באמת, את מה שקורה בארץ, את תחושת חוסר הביטחון. תנו לגדול בשקט.